אם אתם מסתובבים לכם באינסטגרם בדוק מתי שנתקלתם בסגנון הטיפוגרפי הזה אז החלטתי לעשות סרטון איך לבצע את זה פלוס טיפ קטן איך להוסיף גם צל קטן מלמטה. אז יש לנו פה מסמך שכבר הכנתי פה יש את הרפרנס ופה יש את הדף שעליו נעבור הפונט שאני משתמש בו זה דינה טלבל תוכל נמצא אותו באתר של freefont.co.il זה פונט חינם על מנת שהטריק הזה יעבוד, אתם חייבים להשתמש בפונט שהוא צר וגבוה, זה לא כל כך עובד עם פונטים אחרים. אז מה שאני שנכון בדינה זה שהוא דו-לשוני, עברית-אנגלית. ניקח את החתולה הזאתי ואנחנו נמיר את זה לצורה, אז קונטרול שיפטו, לוחצן ימני וקריאייט ארטליין. עכשיו ניקח את החץ הלבן, מקש A במקלדת, נסמן את כל הנקודות התחתונות, נתפוס אחת מהן ונגרור למטה תוך כדי שאתם מחזיקים שיפט כדי לשמור על קו ישר. אז זה השלב הראשון. עכשיו מה שאנחנו נעשה זה ניקח מלבן, נעצור פה מלבן וניתן לו איזשהו צבע שונה. בואו נעשה נגיד את הטקסט שלנו אדום ונעשה את המלבן נגיד שחור. עכשיו צמנו הכל וצריכים לחוק בעזרת המלבן את הכל. אז בכל זאת פיינדר תוכלו לבחור ב או טרים במקרה הזה שניהם יעשו אותו דבר או שתשתמשו בשיפ בילדר אם אתם אוהבים את השיפ בילדר אין בעיה עם זה אז בגלל שעשיתם את זה, תתנו לו ב-ungroup ותעיפו את זה. עכשיו אחרי פעולות מסוימות של פט פיינדר, בעיקר משורה התחתונה, אם יש חללים סגורים, אז יכולים להיווצר שם צורות חדשות. רואים? צורות כאלה. טריק מהיר להיפטר מהן מהצורות החלולות האלה, כמו שיש פה, זה קשור ל-object, path ותעשו פה clean up. תעשו אוקיי וזה ינקה עכשיו אין פה שום צורות חלולות. תוודאו שהחלק העליון הוא בגרופ, קונטרול ג'י, גם התחתון, גרופ, תעשו אותו שחור, וחשוב לעשות לו רפלקט. אז לחצן אם ויש לכם פה בתוך Transform Reflect, או קיצור דרך O במקלדת ואז Enter. תקבלו את זה, ונעשה רגע Preview, אז אני רוצה היפוך מלמעלה למטה, שזה בדיוק זה, פצצה. עכשיו אני אסמן את שניהם, פה למטה, קשור לאפקט 3D, 3D Classic Rotate. פה יש לכם פרופילים מוכנים בפוזיישן, אנחנו נבחר איזה מטריק טופ ונעשה אוקיי. שאני אקח את כל הסיפור הזה פה. סמן הכל, נלך ל-object ו-expand appearance כדי ש-אילוסטרטור הוא באמת יבין שזה לא צרות שטוחות עם אפקט מראה שזה פשוט מסובב את זה, אלא באמת אובייקט. אחרי שעשיתם expand אתם מקבלים סוג של תיבה מסביב, זו תיבה של קליפים מאסק. כדי להיפטר ממנה, סמנו הכל, לחצן ימני אנגרופ, לחצן ימני release קליפים מאסק. שחשוב מאוד לתפוס אותה ולמחוק אותה עכשיו אם תמיד קשים למצוא את זה או סתם תרוץ לא עם קיצור הדרך אז אובייקט פאט וקלינאפ ינקה לכם הכל עכשיו בוא נשכפל את זה למטה בוא נביא אתכם את הלין נסמן את שניהם קליק על העליון נעשה אישור שמאלה ולמטה עכשיו אני יודע שזה מיושר באופן מושלם את החלק הלבן נעביר קדימה אז לחצה למיני ברינג' ברינקטו פרונט או שיפט קונטרול סוגריים ימינה ונעלה אותו למעלה כשאתם גוררים תחזיקו שיפט כדי שזה יזוז בציר ישר חשוב מאוד אפשר לקחת את כל הסיפור הזה ונשכפל אותו לפה בואו נסמן רגע הכל ונעילה מהירה זה קונטרול 2 כדי לבטא נעילה זה קונטרול אלט 2 זה די נוח כי אני רוצה כרגע לנעול את החלק הזה שהוא לא יזוז לנו בטעות כי אנחנו צריכים עכשיו לצייר תיבות מחברות ניסיתי לחפש ולחשוב על דרכים הכי קצרות שיש כדי ליצור את זה ולא ממש מצאתי אז פשוט קחו רגע ופשוט ציירו את התיבות האלה מפנטות זה לא כזה נורא אני ממליץ תנו לזה איזשהו אה, מילוי פשוט וקו מתאר שיהיה שונה מאוד מכל שאר הדברים שיש בסצנה ככה קל מאוד לזהות שזה חריג ופשוט קחו את הרגע הזה וציירו את כל התיבות האלה זה די פשוט אז אני אעשה קליק פה וקליק פה שימו לב שיש לי את הסרגל הוורוד הזה בעצם את הטול טיפים הקטנים האלה שכתוב לי עליהם path אני אעשה רגע command y אז רואים כתוב לי שם anchor כתוב path, או שכתוב intersect וכל מיני דברים כאלה תלחצו רק שכתוב anchor עכשיו מאיזושהי סיבה אין לכם את הסרגלים החכמים האלה קשור לביו ותודו שסמארט גייטס פעיל או קונטרול u, ואז זה סופר נוח אז קונטרול וואי כדי להיכנס למצב של אאוטליין ואז פשוט לצייר זריז את התיבות האלה ככה בחיבורים של כולם. אחרי שסיימתם יש לכם דבר כזה שאני אסמן את כולם אני אעשה לזה גרופ כדי שזה יהפוך הכל ליחידה אחת נעשה לבן, בלי קו מתאר ככה זה נראה, פשוט כרגע מדרגות, שיש לזה קטע יצירתי שלו, אבל זה לא המטרה הסופית שלנו כרגע. אז בואי ניקח את כל הסיפור הזה, נשכפל פה למטה. עכשיו אני אחזיר חזרה את הנעילה של החלק הזה והחלק הזה, שזה לא יזוז. עכשיו כשכל זה מסומן, כל החלק הזה בעצם, אנחנו נלך פה ל-object path ונעשה פקודה שנקראת add anchor points, זה בעצם יוסיף נקודות אוגן נוספות בדיוק במרכז פה, עכשיו דרך מהירה לסמן את כולם. צמנו הכול עם החץ השחור, תעברו לחץ הלבן כדי לראות את הנקודות ואז לחיצה על מקש Q במקללת יביא לכם זריז את הכלי הזה שנקרא כלי הלאסו. עובד בדומה לפוטושופר כשפה מסמל נקודות. אז אני מנסח של לחיצה וגררה סביב כל הנקודות האמצעיות האלה. עכשיו נשאר נורא קטן, יעבור חזרה לחץ הלבן, עכשיו אני יכול להזיז אותם. כל זה אפשר לעשות גם עדיין קיצור הדרך במקללת A לחץ לבן, V לחץ שחור ו-Q עבור כלי הלאסו. עכשיו הכלל הוא כזה, אני מותח כדי לנסות ליצור פה סוג של קו ישר עם החלק הזה של עוד, זה מאוד מאוד חשוב, זה שפה למטה זה מתעוות זה בסדר גמור. אחרי שכל הסיפור הזה מוכן וכל הנקודות האלה עדיין מסומנות, תתפסו את אחת מהנקודות העגולות האלה, את הפטמות האלה ופשוט תתחילו לגרור ועד המקסימום זה יגיע לכל. פצצה עכשיו אני אעשה ביטול נעילה קונטרול על שתיים ומה שאני צריך לעשות זה לחבר את החלק הלבן הזה עם זה נסמן את שניהם ופט פיינדר נבחר פה את האפשרות של יונייט אם נשארו לכם קווים מעצבנים כאלה אפשר לפתור אותם קשור לשייפ בילדר מקש שיפט אם במקלדת ותעשו לחיצה וגרירה כדי לעשות הלחמה בין הצורות הבודדות זה יפתור לכם את כל הסיפור הזה אם מצאתם היכן שיש לכם פינות מעצבנות מאיזשהי סיבה אז אתם יכולים לעגל גם אותן אני דווקא די מרוצה מהחיבור שנוצר לי פה עכשיו אני גנבתי רגע העתק מקודם של הטקסט הזה נעשה אותו רגע שחור נעשה אותו שקוף בחנילית אפירנס אם אתם רוצים אתם יכולים ללחוץ גם יש לנו את מצב מיזוג אבל אני עובד על rgb אז זה לא כל כך משנה כרגע וכדי ליישר את זה באופן מושלם פשוט לסמן את זה נחזק שיפט לסמן את החלק התחתון קליק נוסף על החלק התחתון ובאליין נעשה אישור ימינה למטה, לא, נעשה שמאלה ולמטה, זה מה שיפתור את זה. תוודאו שזה נמצא למטה ואם יש צורך אני יכול להחזיר לזה קצת את השקיפות, שזה די נחמד. ואם ממש בא לי לצפות אני יכול להוסיף לזה גם גרדיאנט רק שאני חושב שהגרדיאנט הזה לא יהיה כל כך מושלם אבל בסדר העיקר שקיבלתם את הרעיון של מה אפשר לעשות, יש פה גם מקש קלי גרדיאנט שאתם יכולים גם לגרור כזה ידנית אבל אני לא בטוח כמה זה יוסיף או כמה זה יהרוס את היצירה הזאת אוקיי, אז ככה זה נעשה די הרבה שלבים אז אם צריך תצפו בסרטון הזה שוב פעם תזכרו שהכלל העיקרי זה שהפונט יהיה צר ו וגבוה וכמו שאתם יכולים לומר שחלק מהטקסטים פונים פה ימינה חלק פונים שמאלה זה לעשות מחדש אבל כל זווי צריך לעשות את זה מחדש וזה כן זה הרבה עבודה עכשיו עוד משהו לגבי זוויות אז אם יש לי פה את שני אלה לחזור רגע פה לאפירנס לאפקט שלה, של הפרידי רוטט, אם זה בא לי שזה יהיה לצד השני אז המספרים פה לא ממש יישארו כפי שהם, אז אתם צריכים לגרור באחד לפה ואז תוודאו שהכל מספרים עגולים כמו 45, 35, נצרת בדיוק מספרים כאלה בקפיצות של 5. עכשיו יש לנו את זה איזומטרית לצד השני ואז צריך להעביר את כל אותו תהליך שוב פעם. אוקיי, מקווה שנהניתם, מקווה שלמדתם, תשאירו תגובה, תפרגנו לי בלייק, -like. peace and love.